שולה, עליה השלום, הייתה חיילת נאמנה של הרבי, בכל רמ"ח איבריה. כל פעולה, כל חיוך, כל מיזם, הכל נעשה מתוך מחשבה אחת, לגרום נחת רוח לרבי ולהביא את ימות המשיח. היא חיה בתחושת שליחות יומיומית, מלאה אהבה ליהודים ולכל אחת ואחד שפגשה. שולה הייתה גם מחנכת דגולה, שהעמידה דורות של תלמידות. הבית שלה היה פתוח לרווחה, בית של הכנסת אורחים עם אהבה פשוטה לכל אדם. במסירות אין קץ היא ניהלה ופעלה במפעלים של חסד, קרן רבקה, שפרה ופועה, ביקור חולים, מועדון בשבילך, מיזם הצניעות ועוד. כל אחד מהם הוא ביטוי לאהבת ישראל ולכוח העצום שהיה בה. שולה לא חיפשה כבוד, רק לעשות את רצון הרבי ולהביא אור לעוד נשמה. והיום, כשאנחנו נזכרים בה, הלב מתמלא געגוע וגם שליחות. להמשיך את הדרך שלה, את הדרך של הרבי, באהבה ובחיוך ומכל הלב. כשחושבים על אמא שלי, קשה לבחור מאיפה להתחיל. היא לא הייתה רק אמא, היא הייתה לב פועם בכל מקום שהיא הייתה בו. היא חיברה אנשים, הראתה להם כמה הם חשובים ודאגה להם באמת. החיוך שלה, העשייה, הנתינה, זה חלק מהמהות שלה. אנחנו מתגעגעים אליה כל יום, אבל יודעים שהיא השאירה לנו מתנה, את הדרך שלה, את האור שלא נכבה גם אחרי שהיא הלכה. את הסיפורים הגדולים אתם לא תשמעו. בסרטון הזה נראה רק כמה סיפורים קטנים מאישה גדולה, ואיך גם היום האור שלה ממשיך להשפיע. שולה בשבילנו היא דמות של חייל שמתייצב מול הגנרל, מה שהרבי אומר. היא פה בשביל לעשות מה שהרבי אומר. בכל ערב שבת וחג היא הקפידה ללכת למבצועים, עשתה את המחלקות שהייתה צריכה. בסוף כשחזרנו הרבה פעמים היא אמרה במונית, עשינו את שלנו, עשינו את העבודה. הייתי בהיריון של הבן שלי הקטן, הייתי בהיריון בסיכון, ושולה הצדיקה דיברה איתי בטלפון והיא הבינה ממני כמה קשה לי וכמה לא פשוט המצב, והיא דאגה שכל יום יביאו לי ארוחה חמה טריה מהבית, משהו שחימם את ליבי. מאז המלחמה שולה לקחה על עצמה לעשות מבצועים גם ברמב"ם. מעבר להדלקת נרות שבת, היא גם עשתה את אות בספר התורה במחלקות 3 ו-4 של נשים ויולדות שם. ממש הרגשתי בידיים טובות, וגם שולה דאגה לי והיא אמרה לי שאם אנחנו צריכים עזרה עם הברית מילה, היא תעזור לנו גם בזה, וממש כאילו היא הייתה עוגן בשבילנו תקופה מאוד ארוכה גם אחרי הלידה. התחיל מחג הסוכות, כל יום היא הייתה שם לעשות נטילת לולב. חנוכה הייתה שם להדליק נרות חנוכה, הייתה רצה בית רמב"ם, רוטשילד, איפה שהיא רק יכלה. ב3 שנים האחרונות אני אשתף שזכיתי לעבוד עם שולה באופן צמוד כאן במועדון, מועדון בשבילך, שזה מועדון העצמה לנוער, ששולה ביחד עם בעלה היקר שיבדל לאורך ימים ושנים טובות, הקימה ממש ב10 אצבעות, כל פרט ופרט היה כל כך מושקע, עם חשיבה כל כך עמוקה על כל הפרטים, כדי שיהיה פה הכי נעים והכי טוב. כל דבר שהרבי רוצה, היא הייתה שם. בוא נאמר, אני רואה שזה העניין שלה, היא הייתה חסידה. יראת שמיים. היראת שמיים שלה הייתה פשוט לסמל ולדוגמה, אני הרבה למדתי ממנה. מקושרת לרבי, ודרכה הכרתי בכלל את המושג של מבצועים. הכל התחיל כשנפגשנו בחנות בגדים, ואז היא סיפרה לי שיש עניין כזה של להפיץ את האור, והיא רוצה לזכות עוד נשים בהדלקת נרות שבת. ותמיד האושר שזה עשה לה אי אפשר לתאר. לא עניין אותה דברים אחרים, זה הדבר שהכי היה מעניין וחשוב לה. רואים כאן כל דבר שהרבי רוצה, היא הייתה שם. אם זה שפרה או פועה, כן, נשים יספרו באיזה מסירות נפש, היא עשתה את זה עד לרגע האחרון, היא התרוצצה ממש 3 שבועיים לפני שהיא כן נעלמה לנו, היא עוד התרוצצה לעבור בין היולדות. אני זוכרת באחת הפעמים שהצטרפתי אליה גם לרמב"ם, היא יצאה מהמחלקות 3 ו-4 שעשינו, והייתה מאוד מרוצה ושמחה, היא אמרה, רשמתי 14 ילדים לאות בספר התורה.
ואחד הדברים שככה מאוד מאוד אפיינו אותה, ואני חושבת שכל מי שהכיר אותה יכול לומר את זה, ובמועדון פה, בעבודה שלי איתה, ראיתי את זה באופן ממש יומיומי, שהיא אף פעם לא חיפשה, לא את הטייטל, ולא את המחיאות כפיים, ולא את הכבוד, ולא מה ירשמו עליה, ואיך ירשמו עליה, ומה זה, והיחצנות הזאת, רק נטו לעשות בשביל הרבי, כי זה הרצון של הרבי, כי אני שליחה של הרבי, כי אני בשליחות של הרבי, ואני רוצה להביא את הרבי לכאן, ואני רוצה להביא גאולה לעולם הזה. היא לא פספסה שיעור, ממש עד לשבועיים האחרונים, היא עוד הייתה בשיעור, הייתה מוסרת ההלכה, ופשוט ככה נחטפה לנו שאי אפשר להבין את זה, אבל השאירה כאן חותם מאוד מאוד חזק, וכל הנשים מתגויסות כדי באמת לנסות מה שעשתה אישה אחת, הם מנסים כולם ביחד לעשות. שפשוט נלמד ממנה איך באמת להתמקד במטרה ולדעת שאנחנו פה בשביל לעשות את השליחות שלנו, בשביל לעשות את הרצון של הרבי ולא לוותר, כמו ששולה אף פעם לא ויתרה על שום פרט, לא לוותר עד שמשיח יהיה כאן. שולה הייתה באמת דוגמה, אני חושבת כאן לכל הקהילה של שליחה אמיתית, מקושרת לרבי. עושה ככל יכולתה, והיה בה איזשהו מסר של דבקות במטרה, שמה שצריך עושים, אין בא לי, לא בא לי, תירוצים, אין כאלה דברים. פשוט נשאר לנו רק ללמוד ממנה, ואחי יתן לליבו, ולהתפלל ולקוות שנראה אותה שוב איתנו כמה שיותר מהר בתחילת המתים. בימים האחרונים של אמא עליה שלום, היא התעקשה להיאחז במצווה שהייתה לה כל כך חשובה, מצוות הצניעות. כשהייתה מאושפזת, היא סירבה ללבוש את החלוק של בית הרפואה, כי המרפקים שלו לא היו מכוסים מספיק בהתאם להלכה. למרות הכאב והחולשה, היא התעקשה להישאר עם החלוק הביתי שלה. כמה שעות לפני שהיא נפטרה, הגיעה האחות וביקשה ממנה להחליף את החלוק שלבשה לחלוק של בית הרפואה, לצורך טיפול רפואי שלא יתאפשר עם החלוק שלבשה. אמא כבר לא יכלה לדבר, הייתה ממש חלשה, ואפילו לכתוב על דף ראוי לא היה. היא לקחה חתיכת טישו וכתבה עליה בכתב חלש, צריך להביא 2 שרוולים או טרנינג שחור דק, החלוק לא מספיק צנוע. זו הייתה הבקשה האחרונה שלה, זו הייתה הצוואה שלה. היום ממשיכים את דרכה של שולה עליה השלום. באהבת ישראל, חסד ונחת רוח לרבי. ילדיה יחד עם הידידים והחברות ממשיכים את העשייה שלה. שיעורי תורה, שיעורי טהרה, התוועדויות, כינוסי נשים ועוד. שולה מאירה דרך כל אחד ואחת שממשיכים את דרכה. כך אנו זוכים להפיץ את האור שלה עוד ועוד, עד אור הגאולה בקרוב ממש. Hoef nooit samen je geld te